ידענו שאנחנו, על ידי המלחמה, אנחנו נקים את כבשנו את טנטורה, תפסנו הרבה ערבים, אספנו אותם. קומו, הם קמו. הרג את כולם. אחרי שכבשו, הצילו לשים ערימות אנשים ולרופאים. העמדנו את הערבים וירינו בהם סתם. הרגנו בהם, נקיפת מצפון. אחד הוא היה קורא לה אמא, והיא באה וחזלה עליו, וצעה זו נתנה לה, וחייבת לי גם נתנה. הכפר נמחק. שאכן אמרו שהיה טבח. There was not any reason to do it. או אני, או הם. המדינה נתנו את השווי. כמה אתה חושב אנשים הרגת ככה? ספרתי. לא יכול לדעת בחיי. היה לי מקלע עם 250 כדורים. תראה, יריתי, נלחמתי כולם. לא יכול לספור. היו חבר'ה שלקחו את הלוויורים ורדפו אחרי חבר'ה ושרפו אותם. זה היה משהו זוועתי וזה אסור לספר, אני לא אדבר על זה, כי זה יכול להיות סקנדל שלם מהעניין הזה. היו המון הרוגים ערבים, והם היו זרוקים כמו זבל. לומר במפורש, ב-48 נעשו עוולות איומות לפלסטינים.